שלום עליכם דרגי דרוזיה, נקנו נתת שבת, שבת גלבה כי תבוא, שטובתם גדו את התוז'ה שבת, סליחות, ונאי שחודתה ושבת, אמינת שינה עם תשיטת פרווי סליחות, יהיה בחצר לסיבורי ניפה גברית, אבה ז'ניות שינתמה, סנבנוי תמה ויהודהיזמה. פרמיה ונצ'ל לנשי גלבה, גלווה, כקדם מתשטה עם עזאפה ואידי סביאזנס ביקורי מספרינישניה, כקדם מסבריים פרוי פלדי וחרם, ביקורים, וז'ני אינטרסני, אסנבניה זאפא וידי, זוורשאי תורה אתוי זאפא וידי פריקז, ושמחת בכל הטוב, אשר נתן לך השם אלוקיך ולביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. פריבוד Всевышний нам говорит так, что нам надо радоваться за вся добра, которые Бог Всесильный наш дает нам, мы, левиты и переселенцы, которые живут вместе с нами. А тут, когда мы читаем этой заповеди, что нам надо радоваться, когда мы исполняем заповеди об Икурим, и то же самое, когда мы читаем או פרזניק סוכות ושמחת בחגיך והיית אך שמח שומעי הביאזן רדה וצו פרזניק אילי ופשש טוטור הנא פריקזת ואית סלוז'יטי בו גב רדס תיבדו את השם בשמחה דוד המלך גברית נמי וגלבס טוב תהילים מספרה שווים בפרוס, פרוסקק מוז'נה פריקזת צ'לווקו רדה וצה. אייס לי? יסיט צ'ס ניב נסטרייניה רדס Как можно? Есть какая-то кнопка, мы на ней нажимаем, вот появляется радость. Когда Тора нам приказывает что-то делать, накладывает филин, послушает звук шофар, потрусит лулав, покушает маца, любая митцва, которую Тора нам приказывает делать, нам понятно. Это не зависит от нашей чувства, от нашей эмоции. Мы должны просто делать, реализовать это в дело. את הני פרובלמה, את הדיאלה, מוז'נה דיאלית. דוקא כדא תואר הנם פריקה זה ואיתרדה ועצה מניה פנים מים. ככא כתא דיאלית. פרוסטתא כא זדיאלית ככו איתה אסמכנה ליצור, אלי ככו איתה אוליבכה, כתור הניה נסטיישי, כניש ניה בית אמרית של דיוט. תואר האימהית ודוש, תואר נס בול את בנות הנה רדסתי. אנו את השני בנה שחוכך ואודי בי. ככ מוז'נה פריקזת נם דלית, תושת נת בנה שחוכך. Что значит, что Тора нам говорит, принеси бикурим, но твой принеси бикурим, я понимаю, что это надо. Это делает, это дело, это просто, это простое задание. Но при этом радоваться, что я должен решать, что все, что вокруг меня, это все добра, и поэтому это должен вызывать у меня радость. Что это за приказ? Если у меня есть радость, не нужен приказ. ישת ליהומני אבדני מומנטה סוסט וטרדסט, ניפה מוז'ת פריקז. ישת פירוש נזווי צה רב פנינים. יונות שנקרסי ואפיסה ויתתת ופרוס, און, און ספרשווית. וצריך להבין, ככסי וישני און ספרשווית, נדה פנימה, ככסי וישני פריקז ויתנם אברדסתי. יונות גברית, מישהו טוב לב ושלום לו מכל עביריו מסביב, ישמח בלא ציווי. תות כתורי, אוני ואודיסט, טוויתיל נא דברוי, פקוי, איך איכרדסט, פסרצה, אוני ופסיוא אידיאלנה, אוני ואייסטו כפריצ'ינה, פתשימו רדווצה, תקוי צ'לווק, אוני תגבודית רדווצה, אוני נושדה צו פריקז, ואם חס ושלום בהיפך, יס לי חס ושלום, אוט צ'לווקה, אינט פריצ'ינה, פתשימו רדווצה. А что, а что имеется в виду в Тора, чтобы он будет делать внешний вид, что у него такое хорошее настроение, и он радуется, но в сердце, он, в сердце будет отсутствие радости? Не об этом речь идет. Тогда надо же понимать, что здесь имеется в виду в этом приказ, в этой митцве, что при, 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 того, при принесении бикурим радоваться. Как мы упоминали, этот вопрос поднимается не только, когда мы говорим о бекуриме. כקדמי מגברים, לפמי אפירי את סוכות ונעשי זאפה ודאיפתורה כפסי איזנאי את עת פסוק ושמחת בחגיך רד וייספתו יום פרזניקים והיית אך שמח תדור שם טולקה רד אבצה. יסת אדם בסדק לובאבסקי ורבס קזל וסיימדי שאת שסטוי גוד ונות שמחת תורה. ירבס קטירה גבלת קקרז עת עת ופרוס. רבס פרסיל כמו שתפרי קזת שלו וכופסוכות רד אבצה Радость – это же эмоция. Это же чувство, которое есть у человека. Человек не может приказать себе. Это даже можно приказать человека делать вещи, которые зависят от него. Делать или не делать, можно приказать нам делает или не делать. Но как можно приказать нам чувствовать? Как можно приказать нам радоваться или не радоваться? את הספרסיל רבה, את הפרוסטניה צ'סנה, מיני מי מינסטרומנט כתורי מוז'ת קנטרלי רבה, את נשאי צ'וסטוה, את דוויסטיסי ביה דורדסט. כתקדה מוז'נה נס פריקזת, כתקדה נסטופאית פרזניק סוכרותי, כתקדה מפרוויזיון ביקורי מבחרם, רעד ווייטיס. רבה תקדה הטווטיל, תקוי ושתונסם המדילה, את הניה דינסט וניה. פריקז תורה כתורה, סביעה זה נשנא שהיא אמוציה. מי קש די דין שיטה אם מבשמה ואהבת את השם אלוקיך. לובי, נדה לובית בוגה, לובית פסיבישנבו. לובי בלי ז'נמו כסממו סיביה. תורה נם פריקז ואת לובית דרוגו יברי. ואהבת לרעך כמוך לובי בלי ז'נמו כסממו סיביה. תורה נם פריקז ואת לובית פסיבישנבו. ככה כמו שנה פריקזת לובית. Страх, понятно, прах это страх, когда существует страх, это, это естественная вещь. Но как можно приказать любить Всевышнего? Как можно приказать нам любить другой человек? Или есть этот любовь, или нет этот любовь? Но что объясняется в святые Книге? Как можно реализовать этот приказ любить Всевышнему? פריקז או אמוציה, פריקז רספספניה היא צננה שהיא מיסלי, ננה שהיא מזגית. מידה שני עשרה דתות שהיא ציביה ואתי אידיאה, שתו כתורי בלגדרייה את עבה הוא נס בודית ביבלצה לובוב כסיבי שלמה. קקל תרם בפי שתיו תניא, שתו כקדם עבודים דומית, נקקבוג בלשוי, קקונו פרבלייט וסמיר, איבו דברתה, איבו מלסרדיה. тогда у нас будет естественно любовь к нему. Мы будем его настолько ценить, мы будем настолько благодарны ему, что появляется у нас любовь к Всевышнему. Но, конечно, речь не идет о приказ любить, поскольку невозможно приказать любить. То же самое объясняет Ребе, когда наступает праздник Суккот, или когда мы должны выполнять это из заповеди, которая называется в Бикурим, который в ней Сопровождать это и заповеди надо в радости. Речь не идет нажимаете на кнопку радости, у вас будет радость. Нет. Тора требует от нас реальные вещи. Тора нам говорит, начинаете думает, когда, например, наступает праздник Сукот, начинаете думает, а причина этого праздника. ככסיביש לידיל שלשי נש המופרד כמבורמיה יסכוד איזגיפת. ככה ונביבל נס איזגיפת איתא גדלי. איתא גדל מי שנוב אבודים צ'וסט ואיתא טבע. יתא בודת פריצ'ינה אתא בודת טלצ'וק נריאל נעירדס כתורו נס. נורא בגברית פסוקות נפרים מרב פרזניק יש זקון. שתניה דסטטת שנשתה בעתא ירדס דבילה דוכו בניה נבורמיה פרזניק מי אביאזנה יסט מי אסק ושתבינו купить подарки, жены и дети, и вещи, которые реально толкуют эту радость. Но основа этого, этой радости – это, конечно, не нажимать на кнопку «Радость», но правильно смотреть на вещи, правильно мыслить, и тогда будет радость. На самом деле, такая же идея существует и в этой митцве, которая называется «Бикурим». И она существует вообще в жизни, когда мы говорим о том, что мы должны радоваться в жизни, что Всевышний ожидает от нас радоваться, Всевышний ждет нашей улыбки, не только внешней улыбки, внутренней улыбки, внутренней радости. Что требуется от нас? Мы понимаем каждый вещь, мы все знаем о том, что эмоция рождается в мысли. И, исходя из нашей мысли, появляется у нас эмоция. יש לי אמוציה מני מוז'ם קנטרלי רווית, מיסלי נא שם מוז'ם קנטרלי רווית. כגדמי פרוול נא סמוטרימה קורטינה. כגדמי דילם פרוול נא איתוג, מסמוטרימה פרוול נא אצ'קין אקאש די קרטינה כתור הם מבינים. תגדמי אבטמטית שהזכירה שדאיית, האונסטי פרוול נא ט'וסטווה. יחד שתבעת פרמייר, מוז'ד ביטון עם נושקת הכוהי רדיקלני פרמייר, יחד שתפציאל נא אני יום גברית. סלאבה בוגו מלדה יסימיהו הניח רשדה עצה רביונק. אטוטקק דרשדה עצה רביונק יסרזו דבר רזי דב ורדית לי. יסט תיק סיס מוטריד נעדוי קרטינה. בלשסטו רדית לי. אני שס לי ואיבלה גדר נפסי וישנה ואובז גרניצה. זה תושטו סלאבה בוגו פדרילים סמי דרגוי פדרה כתורתו כמוזט ביטוט של הרקע בזיזם. Но я уверен, что есть и люди, которые параллельно к этой радости начинают сразу думать, вау, ребенок. Это значит ночами не спать. Это значит сейчас э, памперсы. Это значит, мне уже надо начать накапливать деньги, заплатить его учебу в университет. Есть и такие люди. Тоже картина. У этих есть одна радость, у этих есть уже параллельная к радости, уже стала, есть источник переживания. תועסת אונס יסטוויבר, קקי יצ'קי נדבה את ננשי גלזה, איכק פרא וילנא פסמטרית נא לובאי קרטינה. איפסי וישניק כקדא גברית נמשתו כקדא תפרי נסיוש ביכורים. איתי וידיש ריאלני בלגסלוויני, איפסי וישנאו שתות טלבו בגוטיביה איכסט ורז'אי, פלדי, איתי פרינוס איש פרווה פלדי. את אבי זבד לנס. פסמטרית פרא וילנא נא שאי זיזן. פסמטרית נפול סטקן כתורפולני. פסמטר на те подарки, которые Всевышний нам подарил. И тогда мы поймем, что даже если есть уголки в жизни, которые пока еще не очень радуют нас, но мы поймем, что в них тоже, они в процессе, в них тоже лежит причина на радость. Но мы должны только ждать и правильно посмотреть, и, и тогда это будет. Радость, причина, почему радоваться, у нас есть полно. רדס כקסטוצ'ת נא נשי דברי פרוסית נם, עד קרו איתי מניה יחדשו נחליצה ושאי סרצה אי רדה וצא איביד בלגדר נפסיביש נא ונשא זדה נקטו אינם גברית ושמחתה רדה ויצא נפסיושת אופסיביש נא דיות. עד קרבה איתי דבר נא אתו אי היה ומה בשאי ודרוזיה כקדם עיבוד עם רדה וצאי בלגדר נפסיביש נא ונפסיושת און נא דיות. דאז'ה קקדמי אישו ניה נחודים פריצ'ינה נא רדסט. אקסא שליני ביברייט ונאשי זיזנ איתא <אז> קי מומנט. נו קקדם אפסיור <אז> אבנו איסחדיה אספול נעבר אבסביש נבו. בודים רדב עצה. אבסביש ניטוש נאבודת נם ססדת פריצ'ינה בת שמו רדב עצה שתובעה בלכצ'ית נאשי זדניה איספלנניה את האיזפה בידי וסמכת בכל הטוב. בשלמי נאמסם. אבסגדה רדב עצה. בכל הטוב. ופסיעה דברה כתורת דיו תיבודי דבת סבישת סביבי נאם, נמי נשי סמיה הנשי יבשיני איפסרם נשם מונרוד. איפסרם שבת שלום, כתיבה וחתימה טובה.